שלום גיימרים, יש לנו הפתעה נהדרת בשבילכם היום. Uncharted The Lost Legacy בדיוק יוצא, תראו, עם נייתן דרייק, בלי נייתן דרייק לצערנו, עם נהידין ועם קלואי, אבל יש לנו פה גרסת עיתונאים נהדרת לעשות לה אנבוקסינג, אנחנו נעשה עכשיו אנבוקסינג בשבילכם, אבל אם אתם יכולים לראות כבר עכשיו, כאן על הקרטון מוטבע מין סימנים הודים כאלה, כל המשחק מתרחש בהודו, אז זה מאוד מאוד מתאים. בצד השני מוטבע סמל של פלייסטיישן, ובואו נראה מה קורה כשאנחנו מרימים את החלק הזה. אופה, אני כבר יודע על מה מדובר. יש פה כמה סמלים, ראיתי חלק מהמשחק שבו בעצם יש עולם פתוח ויש כמה מקדשים, ולכל מקדש יש סמל מסוים, זה הכל קשור לקרב של גנש ושל שיבה וכל מיני אלים הודים אחרים. מאחורה יש לנו גם כן איזה איתור הודי יפה מוזהב כזה, וזה הכל מין מרגיש כמו בד כזה, לי זה מזכיר כמו היומן. יומן נניח של נייתן דרייק, שתמיד רואים אותו פותח את היומן ויש בו את כל הרמזים. ככה זה מרגיש. בואו נפתח ונראה מה יש בפנים. אתם מוכנים? רגע, בזהירות, בזהירות. הופ, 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 אוקיי, אוקיי, רגע. פה קודם כל יש לנו את נהידין וקלואי בזהב כזה יפה. מאוד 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 יפה. וכאן יש לנו... בואו נקווה... אני נורא מקווה שזאת מפה. בואו נראה קודם כל. אוקיי, יש לנו כאן את הדיסק של Uncharted The Lost Legacy. תכף נגיע אליו. אני נורא מקווה שזאת מפה נורא גדולה. אני מאוד אוהב מפות של עולמות וירטואליים. רגע, בואו נפתח את זה. אוקיי, A New Adventure יש לנו פה. זה לא מפה, זה מין חוברת גדולה כזאת. אופה, The Lost Legacy, אני לא יודע אם אני אראה לכם פה את הכל, אבל יש לנו פה בעצם, בואו נראה, Overview, Key Features, A Message from Naughty Dog, כל מיני דברים לעיתונאים בעצם, מידע על המשחק ותמונות מתוך המשחק. כן, שוב, אני לא אראה לכם את הכל, אבל זה הכל תמונות מתוך המשחק עצמו, זה בשביל העיתונאים שיוכלו להתרשם מאיך המשחק נראה עוד לפני שמתחילים לשחק. יפה מאוד, אנחנו נשים את זה בצד וניגש לדיסק עצמו. אתם שומעים את זה? כמו תמיד יש בפנים איזושהי הפתעה קטנה, גם ב-Uncharted Collection שכלל את Uncharted 1, 2 ו-3 בגרפיקה משופרת, היה מאחורי הדיסק הפתעה קטנה, מעניין איזה הפתעה יש. בואו קודם כל נוציא את הדיסק עצמו של Uncharted, שיש לו, אוקיי, מעניין, רגע, מעניין, יש עליו מין שני פילים כאלה, אני חושב שראיתי את זה גם כן באחד הסרטונים, זה בעצם מין מפתח אפשר לקרוא לזה, כאילו תיבה כזאת עגולה שצריך איכשהו לפתוח בצורה מתוחכמת, ואני חושב שזה מה שמוטבע עליה, שני הפילים האלה. יפה מאוד, נשים את זה רגע פה בעדינות בצד, וכאן מאחורה, בואו נעשה לכם את זה יפה. אתם רואים, יש את הדבר האדום הזה שאני מתאר עצמי ששמו אותו כדי שמה שנמצא מאחוריו לא ישרוט את הדיסק. ומה נמצא מאחוריו? בואו נראה. אופ, אתם רואים את זה? That's the Tusk of Ganesh. זה בעצם מה שכולם מחפשים במשחק הזה. איך אני אראה לכם את זה ככה שאתם תראו את זה? רגע, בואו ננסה להשאיר את זה על הרקע האדום הזה. The Tusk of Ganesh, גנש אחד האלים ההודים המוכרים, הוא בעצם פיל, וזה כאילו אחת השיניים שלו, אבל מזהב, מאותר, מאוד מאוד יפה, ונראה כאילו שזה בעצם כדור של אקדח. מה שמצחיק זה שב-Uncharted Collection, באמת מאחורה פה חיכה USB, דיסק און קי כזה בצורת כדור של אקדח מוזהב, ויש להם משהו עם כדורי אקדח מוזהבים. יפה מאוד, The Tusk of Ganesh. יפה, אז זה מה שיש בעצם בגרסת העיתונאים הזאת, שאל תצפו שזה מה שתקבלו בחנות, כי אתם הולכים לקנות את המשחק הרגיל. יכול להיות שיש גם גרסת אספנים שבה תקבלו את הכל. אני לא יודע, זה פשוט הגיע אלינו ואמרנו, נעשה לכם אנבוקסינג כדי שתוכלו לראות מה יש בפנים. יפה מאוד, נראה מאוד מעניין, המשחק עצמו גם כן נראה מאוד מאוד מסקרן. זה בעצם התחיל בתור DLC קטן, הפך להיות משחק סטנדלון, הבנתי שהוא משהו כמו 8 עד 10 שעות כזה של משחק, שזה
יפה מאוד בשביל, בשביל משחק, בטח שבשביל DLC. שוב, בלי נייתן דרייק, במקום זה קלואי ונדין. חברים, Uncharted The Lost Legacy, מאוד מאוד מומלץ, בכל זאת זה מנוטי דוג, הם יודעים לעשות שם משחקים, וזה, אם אתם אוהבים Uncharted, בעיקר אם אהבתם את Uncharted 4, נראה לי שזה הימור בטוח, ואנחנו נעלה ממש ממש בקרוב גם גיימפליי מהמשחק פה בערוץ. אז חכו ותראו. ביי גיימים! For the players.